מתכוננים לבואה של גברת מירי רגב, הגברת עם הרמזורים, שתגיע לכאן לצומת ניר יצחק לטקס כלשהו של משהו שקשור במשרד התחבורה, אלא שכמובן זה ללא קהל. הגברת נמנעת כרגע כנראה מלהגיע למקומות שאין בהם קהל אוהד. אני חושבת שהיא מאוד מתקשה להגיע לקהל אוהד עכשיו. בכל אופן, אנחנו כאן בצומת ניר יצחק מחכים לגברת מירי רגב שתגיע, אבל היא צריכה להגיע מחיפה ויכול להיות שיש לה הרבה רמזורים בדרך. אנשי משרד התחבורה כבר כאן, מוכנים לטקס, הביאו כל מיני צילומים ושלטים. אנחנו כבר כאן, השוטרים כבר כאן. בגללך החטופים מופקרים, את לא מתביישת לערוך קצים שכל הכל המטרה שלהם הם שאירו לך כמה תמונות שהחטופים שלנו נמקים במנהרות? גדי, איך זה מסוד מראים את חברי המועצם, את התושבים? גדי, למה זה נשמר מסוד מאיתנו? מה הבושה הנקית פה? גברת רגב! גברת רגב, רוצים לראות! שאת מארגנת כאן אירוע בלב העוטף, ואת לא בכלל מודיעה לתושבים שהפקרתם! גברת רגב, מה עם הרמזורים? שנרצחו פה! ואת מגיעה לכאן כדי בשביל פוטושוט! בושה! את מי אתה מייצג, גדי? אותי אתה לא מייצג! אני לא רוצה שהיא תבוא לפה! היא החזירה את החטופים? היא החזירה את החטופות? מה היא עושה פה? איך היא לא מבואה? הפקרת וגם ירש, ועכשיו את מעמידה פנים שאת לא שומעת אותנו כמו שלא שומעת את צעקות של הנרצחים בשביעי באוקטובר, כמו שאת לא שומעת את החטופות והחטופים שזועקים אלייך מן המנהרות שתשחררו אותם כבר. את כל כך עסוקה בלהסתכל על התמונות ששמו לך שם, בושה! רמזורים! את שמביישת את מדינת ישראל ואת עם ישראל מקומך בכלא. את חוגגת שם במנהרה רק שנייה. גברת רגב, רמזורים! כמה רמזורים אדומים עברת בדרך? גברת רגב! כמה רמזורים אדומים עברת?